חברת הכנסת איילת שקד, שלום וברכה. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. קיבלתם היום את התשובה מהשופט פוגלמן, אחרי שהגשת עתירה כנגד תקווה חדשה, על זה שהם הביאו ציטוט שלך שאומרת, לא פוסלים ישיבת תחת נתניהו, והתגובה הייתה, אי אפשר לומר שהתקיימה בוודאות קרובה להטיית הבוחר הסביר. אז לכאורה שופט מכיר בזה שאת טוענת שלא תפסלו. אני לא שואלת את השופט מה אני אומרת ומה לא. הציטוט הזה לא היה ולא נברא. אי אפשר לכתוב את זה כציטוט, ולכן זה גם ירד מהמודעות של תקווה חדשה. אז למה בסוף אתם בכלל במאבק עם תקווה חדשה? אתם קודם כל, רואים בכם שותפים טבעיים. תקווה חדשה במאבק איתנו. הם אלה שיוציאו הודעות נגדנו, לא אנחנו יוצאנו הודעות נגדם. הם כנראה שאין להם מה למכור. אני גם חושבת שכל אדם ששואל את עצמו מה גדעון סער עשה בשנה האחרונה, לא מקבל תשובה. והם החליטו להוציא קמפיין שלילי נגדנו, זה לא אנחנו היינו מעוניינים בזה. אבל בכל זאת, למה קשה כל כך להגיד שלא תשבו עם נתניהו? לא מהצד המשפטי. הרי אתם רואים בו כאחראי העיקרי למחדלים שקורים בקורונה. בנט אומר היום שהוא אחראי על תיק 3,000 המתים מפתיחת נתב"ג. למה בכלל להכניס את האיש הזה כאופציה לישיבה בממשלה? אנחנו לא מתעסקים בחרמות, יש לתקשורת אובססיה. והתקשורת מנסה לחנך את הציבור להיכנס לאובססיית חרמות. אבל זה לא חרמות, הבן אדם. החרמות האלה הובילו גם ללופ אינסופי של בחירות, זה כן חרמות. כי לפיד מחרים את נתניהו, גדעון סער מחרים את לפיד ונתניהו, כי הוא אומר אני לא יושב לא תחת לפיד ולא תחת נתניהו, ליברמן מחרים את החרדים ואת לפיד, החרדים מחרים את לפיד, ואי אפשר להקים ממשלה. אנחנו רואים דבר פשוט, כשהבוחר מגיע לקלפי, כשהוא עומד מאחורי הפרגוד, הוא צריך לשאול את עצמו מי האדם שיכול להוציא את ישראל מהבוץ? מי יכול לגרום לחצי מיליון מובטלים לחזור לעבודה ולנצח את הקורונה? והתשובה היא נפתלי בנט. אנחנו מאוד מקווים שהציבור במדינת ישראל ייתן לנפתלי בנט ולימינה את היכולת להנהיג את המדינה. אז אתם מוכנים, אם אנחנו לא מכירים, אתם מוכנים לשבת באותה ממשלה עם נתניהו ובכל מחיר? אנחנו תמנעו בחירות חמישיות למשל? אנחנו נשמח שכל מפלגה שהיא ציונית ומאמינה במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, תשב בממשלה של נפתלי בנט עם עוד 4 מנדטים, הוא יהיה ראש ממשלה, ואני חושבת שזה אפשרי. אתם מבטיחים שגם לא יהיו סבב בחירות חמישי לטובת זה? תראה, מדינת ישראל נמצאת במשבר הפוליטי הקשה ביותר בתולדותיה. אני חושבת שאף אחד מאיתנו בחלומותינו הגרועים ביותר לפני שנתיים לא היינו מעלים על דעתנו שנהיה בסבב בחירות רביעי. נתניהו כבר 3 פעמים לא מצליח להקים ממשלה מתפקדת. אני מקווה שהציבור ייתן את האמון בנו ושנקבל את המושכות להנהגת המדינה. ואם אתם לא מקבלים, בכל זאת? אני לא יודעת, אני לא מתעסקת עכשיו בהרכבת קואליציות. אני אומרת את הדבר הברור. לא הרכבת קואליציה, אבל להתחייב שאנחנו לא יוצאים להיות בחירות, גם אם אתם לא עומדים בראש. כשאני מסתכלת ימינה ושמאלה, מי שמתאים להניק את המדינה זה נפתלי בנט, ואנחנו נעשה הכל כדי שתקום ממשלה טובה ומתפקדת בשביל אזרחי מדינת ישראל. זה אומר לעשות הכל גם כשבנט לא ראש ממשלה. שמע, אנחנו מדינת אי, צעירה, עם האנשים הכי טובים, הרופאים הכי טובים, המהנדסים הכי טובים, המורים הכי טובים. באמת, אנשים הכי טובים, היזמים הכי טובים. אין סיבה שנהיה מדינה נכשלת, יכלנו להיות מדינה מצליחה. ואני מאוד מקווה שהציבור מבין ומאמין שאנחנו יכולים לנצח את הקורונה, להיות מדינה מצליחה, ושייתן לנו את הכוח לעשות את זה. סליחה. הבוקר היה כאן בן גביר, והוא טען שהוא תומך בחוק הצרפתי. את תומכת? אנחנו תומכים רק מכאן ועלה עם קציבת קדנציות, לא רטרואקטיבי. אני חושבת שזה שראש ממשלה נחקר משנת 96, כל ראש הממשלה נחקרו, זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת, אבל בשום אופן לא רטרואקטיבי על נתניהו ועל תיקיו, אבל אם רוצים לעשות חוק צרפתי וקציבת קדנציות, לדעתי צריך 3 קדנציות, זה בהחלט מתווה סביר שאפשר לדבר עליו. איך אתם באמת מתכוונים להתמודד עם ה... בכל זאת אתם באים על תקן הכלכלי ועל תקן בעיות הקורונה, איך אתם מתכוונים להתמודד עם מה שקורה עכשיו בניהול הקורונה, עם לוויות המוניות כמו שהיו אתמול? אז תראה, כרגע לאף אחד אין תוכנית. לגדעון סער וללפיד אין תוכנית, אין להם מושג מה לעשות. נתניהו, האסטרטגיה שלו כשלה, כי האסטרטגיה שלו הייתה אסטרטגיית האקורדיון, נפתח, נסגור, נפתח, נסגור. ישראל היום היא שיאנית בכמות ימי הסגר מאז פרוץ המגפה, ובגלל המוטציות, בגלל משבר המוטציות שנכנסו מנתב"ג, כי נתניהו ורגב לא סגרו את נתב"ג בזמן ולא העבירו סינון את הנכנסים מנתב"ג, למרות הצעקות האינסופיות שלנו, גם אני וגם בנט התרענו בזמן, אמרנו שכל מי שנכנס חייב להיבדק,
בשדה, בנחיתה ולהיבדק לפני שהוא עולה למטוס, הם לא עשו את זה. והיום המוטציות שינו בעצם את הכללים, הסגרים כבר לא עובדים. לכן בנט הציע תוכנית שהצליחה בכל העולם והיא נקראת אפס הדבקה. לוקחים ערים ירוקות, עושים שם בדיקות מסיביות לכל התושבים, מוציאים את החולים למלוניות, ואז העיר יכולה לחזור לחיים נורמליים, לפתוח את בתי הספר, לפתוח את המסעדות, לפתוח את התרבות, את מכוני הכושר, לחיות חיים נורמליים. ולאף אחד מעיר אדומה אסור להיכנס לעיר ירוקה. אז למה הציבור לא נערך לכם? יש לכם תוכנית כזאת מסודרת ומאורגנת. בסוף, הגשתם כבר רשימה, יודעים מי המועמדים שלכם. הסקרים עדיין נותנים לכם את הנסיקה ש... קודם כל, יש לנו רשימה נפלאה. אלון דודי, איש מדהים, ראש עיריית שדרות, הצטרף אלינו, ואני מקווה מאוד שהוא יצליח, כמו שהוא עשה דברים נפלאים עבור שדרות בשבע השנים האחרונות, שהוא כך יעשה עבור המדינה. אבל בסוף 11 מנדטים הבוקר. חכה, אנחנו סגרנו את הרשימות ביום חמישי, עוד היה בלגן. הבית היהודי הצטרף אלינו, ואני מאוד שמחה על כך. הבית היהודי מצטרף, באמת עמדו בהבטחה שלכם לחגית משה עשרה? בוודאי, אנחנו נעמוד גם בהבטחה. גם לפנייך אם צריך? אנחנו נעמוד בהבטחה לחגית משה. בסופו של דבר, ימינה היום זה הבית של הציונות הדתית, באופן חד משמעי. יש שם את האנשים הכי מדהימים של המגזר, בין אם זה בנט, אני, מתן, אלון דודי, מתן כהנא, ניר אורבך, עידית סילמן, שי מימון, באמת לתפארת מדינת ישראל. אנחנו בהחלט מתכוונים גם לשאוף להנהגה וגם לדאוג למגזר. אפשר לעשות גם וגם. אז יפה. אז אם אתם רוצים לדאוג גם להנהגה וגם לדאוג לציונות הדתית ולערכים שהיא מייצגת, מתן כהנא אמר אתמול שהוא מוכן גם לשבת עם מרץ. אם אתם מציגים גם כלכלה... רגע, זה לא מה שמתן כהנא אמר. אם תשמע את כל הרעיון, לחלוטין ספרי דבריו. מתן כהנא אמר שאם... שמפלגה ששמה בצד את הנושאים המפלגים... אין בעיה, אתם מוכנים גם לשים בצד את הנושאים המפלגים? תקשיב, אנחנו אומרים דבר פשוט. בסוף צריך להצביע לכם. פיקוח נפש דוחה כל דבר. אתה מסכים איתי? כן. אוקיי, אז שאנשים מתים פה כמו זבובים, מעל 5,050 מתים מחנק, ועוד עשרות אלפי אנשים שמאבדים את כבודם ואת פרנסתם. אין בעיה, אז יבואו מרץ או יש עתיד, ויגידו בסדר, אנחנו מסכימים איתך. אנחנו נשב איתכם, ברגע שאתם מעלים סוגיה משפטית, זה ייפול. לא יהיה כלום. מי שהקים ממשלות עם השמאל זה בנימין נתניהו. הוא עשה את זה ב-2009. ומי אתם תקימו ממשלה? הוא עשה את זה ב-2009, כשאהוד ברק נכנס לממשלתו, והוא זרק החוצה את האיחוד הלאומי. הוא עשה את זה אחר כך עם ציפי לבני, שהוא נתן לה את תיק המשפטים והכניס אותה ראשונה לקואליציה. הוא רצה לעשות את זה ב-2015 עם בוז'י הרצוג, והוא עשה את זה עכשיו עם כחול לבן, פירק את גוש הימין, הכניס את כחול לבן ונתן לניסנקורן את תיק המשפטים. אין מפלגה שיותר ימין ערכי, אידיאולוגי, אמיתי, שורשי, מימינה. תנו לנו את המושכות, אנחנו נרכיב את הקואליציה הכי טובה שאפשר. אבל בסוף גם אתם צריכים להקים קואליציה, מה זה לא יהיה עם השתית? אנחנו לא פוסלים שהליכוד ייכנסו ביחד איתנו, ואנחנו לא פוסלים את החרדים, ולא פוסלים את גדעון סער, ולא פוסלים אף אחד. מה זה אף אחד? יש עתיד מרץ, עבודה. אני לא עוקב איתך עכשיו קואליציה, כי אני אגיד לך עוד משהו. עוד לא מצאתי כתב פוליטי, גם אלה הוותיקים ביותר, שאמרו לי שהקואליציה שהתחייבו עליה לפני הבחירות, זו הייתה אותה קואליציה שקמה אחרי הבחירות. אז פשוט אין טעם להיכנס לזה. שאנשים ילכו לבחירות, יבחרו את המפלגה שמייצגת אותם הכי טוב, את נבחרי הציבור שהם הכי סומכים עליהם, ואני מבטיחה שיהיה בסדר. חברת הכנסת איילת שקד, תודה שהגעת. תודה רבה.